חשבתם פעם איך חמאס משיג כסף? מאיפה יש לו את המיליונים לקנות את כל הנשק הזה? מה שאתם רואים זה רק חלק קטן מכמות האמל"ח שהגיע ושהביאו איתם המחבלים. רקטות נגד מסוקים שנמצאו בשטח, אלפי רימוני רסס. אז מי מממן את חמאס? לפי מגזין פורבס, ארגון חמאס מגלגל 700 מיליון דולר בשנה, וב-2018 היה במקום השלישי ברשימת ארגוני הטרור העשירים בעולם. לפניו, רק חיזבאללה והטליבן. איראן תורמת 100 מיליון דולר בשנה, אבל זה ממש לא נגמר שם. מ-2018, קטר תרמה כ-900 מיליון דולר. בהתחלה במזומן, ואחר כך בדלק, שאותו מחר חמאס, וככה יש לו כסף לנשק. אני אוג'ה השוקר ללזין קדמו אל-מאל וסלאח ללמוקאומת אל-באסלה. الجمهوريه الاسلاميه في ايران الكسف القطري يعد لاصراخي هومانيتاري אבל לפחות שליש ממנו הגיע לשלטון חמאס ואנחנו כבר יודעים מה הם עושים עם הכסף. רגע, יש עוד. חמאס גובה מיסים על הכל בעזה, מפעילות של ארגוני סיוע ועד סחורות שנכנסות. זה מגיע ל-400 מיליון דולר בשנה. את הכסף הזה חמאס משקיע בכל מיני צורות, בקרנות בטורקיה ובקריפטו. בשנתיים האחרונות הוא הרוויח 40 מיליון דולר רק ממטבעות דיגיטליים. מרבית הכסף לא נמצא בעזה, והתושבים העזתים לא רואים אותו. הוא שמור במדינות כמו אלג'יריה, סודאן וכמובן קטר. והחלק הכי הזוי, שמנהיגי חמאס שווים מיליארדים. הנייה ומשל שווים כל אחד 4 מיליארד דולר. מטורף. ולא, אבו אלחמד, אבו אלחמד רואה במשעת ובכולה. אין תאג בעמד. אין תאג משעל עמד. את המידע הזה לא אני גיליתי. מדינת ישראל יודעת אותו ממזמן. וזה הזמן להציג אותו לעולם. לגייס את מי שתומך בנו כדי לפעול נגד המדינות שבהם נמצא הכסף של חמאס. זה דורש שיתוף פעולה ודיפלומטיה בינלאומית. אבל כל שקל שחמאס לא מקבל, זה שקל אחד פחות למלחמה בישראל.